שלום מיכה שטרית. שלום, שלום. גם אליך אריק היה מתקשר ככה באמצע הלילה? לא, באמצע הלילה. לא הייתי כזה קרוב, הייתה תקופה שהיינו מאוד קרובים, שעבדנו, אבל לא, אבל היה מתקשר אליי לפעמים, כן, אבל לא בלילה. מתי בפעם האחרונה עבדת איתו? עבדתי איתו ב-2000 ו-2001, על שמש רטובה, ועוד כמה שירים קצת לפני, ההמנון של הפועל, השיר האליפות, הדאבל של 2000. אריק לא שמר נאמנות לתקופה ארוכה לאף אחד, כאילו. לא יודע, אני חושב שהוא שמר, הוא היה מתקשר, שמר על קשר דווקא. בן אדם ששמר על קשר בעמדה זו או אחרת, תלוי כל אחד ומה היה גזר דינו, אבל אריק היה מדהים, הייתה לי איתו היכרות מתוקה מדבש. אם היית צריך להגיד דבר אחד על אריק שככה ריגש אותך, מה היית אומר? שאני גדלתי, אתה יודע, שהייתי ילד כל הזמן על המוזיקה ועל הטלוויזיה והסרטים והעניינים, ותמיד היה לי רושם שהוא יהיה כיף לפגוש אותו, וזה באמת היה כיף לפגוש אותו. הוא היה בסרטים ובמציאות אותו אדם, פשוט מורכב, אבל כיפי תמיד, זה היה ממש נעים איתו, הרי יש בו אהבה, וגם הוא היה פרד, עקשן בסך הכל. בחר את האנשים שהוא רוצה לעבוד איתם, ולא משנה מה אומרים עליהם, ולא אכפת לו, ובמקרה הזה למשל של בוקטי. הוא אהב את גיא, רצה לעבוד עם גיא, החליט לעבוד עם גיא, וזה לא קשור לא לסיניליות ולא בלבול. אריק היה חד במוח, הוא בחר מה שטוב לו. אתה הבנת את זה? כן. הוא בחר מה שטוב לו, היה גם מוכן לשלם את המחיר אם זה לא כמו שהוא דמיין הרבה פעמים, אבל הוא עשה מה שטוב לו ועבד עם אנשים שהוא אוהב. היה מאוד החלטי. כן, הוא היה מאוד החלטי, גבר שבגברים. מה אתה עושה במופע הזה? עצה לאט, ועם ארקדי יש בי אהבה והיא תנצח. איך קיבלת את העובדה למעשה זה נשמע כמו איזה עוד מופע מסחרי בפארק? מה? הערב הזה. כאילו סלקום לקחו את זה גם את הערבים האלה, גם הערב של מאיר, ואני מקווה שעוד אמנים אחרים שאינם יזכו לזה, ושחברות יתמכו בזה. אני מקווה שאלה שהשקיעו בזה ירוויחו, ושהאמנים ירוויחו, ושהמשפחה תרוויח, ושכולם יהיו שמחים. אני לא מוצא בזה שום בעיה, בערבים האלה. עובדה שבאים, גם ההופעה של מאיר, הערבים של מאיר, אני מקווה שיקרה זה גם שיהיה לזוהר ערב כזה, ולא עוד הרבה אומנים אחרים. אבל אין תחושה שאריק הוא איזושהי אישיות מעורמת יותר גבוהה, שהייתה ראויה לאיזה ערב ממלכתי יותר? לא, לא אריק. אריק הוא אריק של הים, של תל אביב, של הבית שלו בחובבי ציון. אריק לא ממלכתי. ההפך, הוא ישמח אם החברים ימשיכו לקיים את זה, ואלה שאהבו אותו באמת, שהזינו לשירים, שהוא הגיע ללב שלהם, הוא ישמח אם הם יגיעו. האחרים הוא היה אומר, תשארו בבית. תודה רבה. כן. יצחק קלפטר. שלום רב, מה נשמע? מה שלומך? תודה, חיים. הרגע האחרון שלך עם אריק איינשטיין? אני לא זוכר, הוא הוציא אני דיברתי איתו כשהוא הוציא את הדיסק שלי, אריק שר יצחק. אז דיברנו, זו הפעם האחרונה שדיברתי איתו. אבל לא היית שותף. להפקה. שותף להפקה בפועל, לא. אבל השתמשו ביצירות שלי. אם מדברים על געגועים, למה אתה מתגעגע? אריק היה חבר טוב, הוא היה כמו אח גדול בשבילי. ותמיד היה לי כזה רצון לכתוב לו, הוא תמיד היה מדרבן אותי, תכתוב, תעשה, זה, פה, שם. והיום אין לי מי שידרבן אותי, מי שיגיד לי, יאללה יצחק, בוא תקום, תכתוב. בשנים האחרונות הוא לא פנה ליוצרים שהוא עבד איתם בעבר. כן, אני לא יודע, אני לא יכול לענות על השאלה הזאת, כי זה המניעים שלו. אני לא יכול לענות במקומו על למה הוא עבד עם יוצרים חדשים, לא יודע למה.
זה טבעי, אני חושב. אתה כבר יודע מה אתה הולך לעשות בערב הזה? בערב הזה אני אעסק את יושב על הגדר עם אומנים נוספים. אני הבנתי שבהר הסחרוף בעניינים, ועם השינה אני אעשה את טירוף במה, אני חושב. אתה מתייחס לעובדה שזה ערב של חברת סלולר, שיש בה מצעד של אומנים, כאילו זה נשמע קצת מופע מסחרי כזה, כאשר המחשבה היא שזה מופע שהממסד היה צריך להרים. תראה, אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הזה. אני מקווה שהמשפחה תתפרנס מזה יפה, והאומנים יתפרסו מזה יפה, וגם הסלקום יתפרנס מזה יפה. למרות שהם כאילו מסחריים וזה כאילו חטא להתפרנס. זה לא חטא להתפרנס, זה בסדר. מופע גדול צריך גב, מופע גדול צריך ספונסרשיפ גדול. מה אריק היה אומר על זה אני לא יכול להגיד לך. אבל אני שמח שאם זה יעזור למשפחה זה מצדיק את הכל. יש תחושה שאתה חוזר להופעות, לבמה? אני מופיע קצת, הופעתי לאחרונה איזה 5-6 הופעות עשיתי, עם להקת צליל מכוון וגם לבד. אני לא יודע, נראה איך שנרגיש. נרגיש טוב, נופיע, נרגיש לא טוב, נשען. בהצלחה. תודה רבה לך. שלום חיים רומנו. שלום שלום. מה שלומך? ברוך השם. אתה זוכר את הרגעים האחרונים שלך עם אריק? לא זוכר. לפני הרבה שנים. לא, זה כמעט 40 שנה. לא זוכר. לא היה ביניכם שום קשר מאז? לא, אנחנו לא היינו בקשר. ולמעשה היינו בשנה האחרונה, משהו כזה, אז הוא באמת, היה לו פעם איזו שאלה, אז הוא התקשר אליי בלילה לשאול איזו שאלה פורמטיבית. מוזיקה? קשור למוזיקה, על איזה שם של מישהו שהוא לא זכר, הוא רצה לזכור מי זה. הוא היה כזה נובר בפרטים, אה? כן, זה היה הספציאליטה שלו. הוא רצה לדעת. אתה זוכר מה השאלה שהוא שאל אותך? כן, בטח. הוא אמר לי שהוא ראה בטלוויזיה את פורטיס, וניגן שם הוא ראה איזה נגן בס שקוראים לו דיוויד, שהוא יודע שקוראים לו דיוויד, אבל הוא לא יודע את השם משפחה שלו. זה נורא חשוב לו לדעת את המשפחה, שאני אשיג לו את זה. אז עשיתי טלפון, גם אני לא זכרתי. אז עשיתי איזה טלפון וחזרתי אליו בלילה. הוא אמר, עשית לי את היום. הרבה אנשים מספרים שהוא היה מתקשר אליהם באופן בלתי צפוי ושאל אותם כל מיני שאלות, ככה, לפתע פתאום. הוא כאילו, זה היה חשוב לו, לדעת פרטים. אבל גם היה לו ידע שאני לא מכיר אף אחד עם ידע כזה, ושחקנים, בזה, בכדורסל, במוזיקה, בזה, היה לו ממורי משהו. מה אתה תזכור ממנו? אנחנו עברנו תקופה די יפה ביחד. יש הרבה קטעים, אבל היה כיף. מדבר על הצ'רצ'ילים, כן? עברנו תקופה יפה. לא ארוכה כל כך, אבל זה היה שנה, שנתיים, לא זוכר כמה. היה איזה רצון אישי לחזור להופיע איתו? תמיד יופיע עם אריק, זה כיף. רק שיגיד. אבל הוא לא הופיע, הוא הפסיק להופיע. ומה אתה עושה באירוע הזה? אני מנגן במופע 3 קטעים שניגנתי אז עם הצ'רצ'ילים. מה הם? בשיר צא מזה, אני חושב שזה עם מיקי ויהודית רביץ, ועם מוניקה סקס אני עושה קפה טורקי. וכנראה בסוף הערב נעלה גם לאני ואתה שעשינו עם אריק. יש תחושה שאירוע כזה שנה למותו של אריק איינשטיין היה צריך להיערך על ידי הממסד, משהו פסטיבל, עיריית תל אביב, מדינת ישראל, להביא את עם ישראל בהמונה ולא לגבות כסף, וזה הפך בסופו של דבר לעוד אירוע מסחרי
של אומנים שיעלו על הבמה וישירו את השירים שלו. יש לך דעה בנושא הזה? תראה, עובדה שזה לא קרה. והענף הזה הוא מונע על ידי פוליטיקה וכסף, אז זה מה שקורה. זה מצער? מאוד. אבל זה כאילו עם מופעים בסדר גודל כזה, אם אין איזה משקיע, אז אף אחד לא ייקח על עצמו לעשות כאלה דברים, כי זה הוצאות ענקיות. בסופו של דבר הכסף מנצח את כולנו. מסתבר. כן? כסף ופוליטיקה. תודה רבה. אוקיי.